בוגי, תתחיל לתקן את השולחנות האלה. אין בעיה, ריידר. רוף, מברג בבקשה. צ'ייס, בוא נעצור את הכדור הגדול הזה. אתה מתכוון למלון גדול. זה לא מלון, מר פורטר המאי. מהר, צ'ייס, הרשת שלך. רשת! כן, תפסתי! יש! יותר ראשון, פעם אין תודה עכשיו. לא, לא שוב! או, לא, אתה לא, בריון, לא ממש מלון גדול שכמוך? תתרחק מהמלון האמיתי שלי! הכדור הזה תפס את ראשת העיר שלנו! או, זה בסדר, תרנגולית! אמא, יצא לסיבוב! ריידר! זה לא בסדר!